אזעקות זה לא משהו שאפשר לחשוף עליו בגיל צעיר, ולכן רוב בעלי הכלבים והחתולים חווים מצוקה קיומית ברגעים האלה. אני בטוחה שרובכם מזדהים איתי. רעידות, אישונים מורחבים, ריור מוגבר ועוד. סימנים של מצוקה ששוברים לי את הלב. הווטרינר שלי המליץ לי על סרניקר, תוסף טבעי שעובר דרך מערכת העיכול המוח, והכי חשוב שסרניקר לא מרדים את הכלב, אלא בונה לו חוסן. סרניקר מכיל שילוב של טריפטופן, חומצת אמינו שמגביר ייצור סרטונין, אחראי על תחושת הרוגע, משפר מצב רוח ומשרה תחושת נינוחות. סיבים פרביוטיים התומכים במיקרוביום של המעי ומאזנים את רמת הקורטיזול, שהוא אחד מהורמוני הלחץ שמופרשים בזמן חרדה וסטרס, ורכיבים נוספים שמסייעים לוויסות סטרס. זה לא רק יעיל, אלא גם מדהים בטעם. פשוט מוסיפים את זה לאוכל של הכלב שלכם, ותוך 3-4 ימים כבר מרגישים בשיפור. אני רואה איך הוא נהיה נינוח יותר ופחות בחרדה. תקופה כל כך לחוצה, זה נותן לי שקט לדעת שגם לא קצת יותר קל. אז אם גם הכלב או החתול שלכם מרגישים את הלחץ של התקופה, תוכלו למצוא את סרניקר עכשיו בסניפים ובאתר של זולו.